שמתי קרם של ביוטי קר, קרם פנים. את האמת לא כזה קריטי לי איזה קרם אני שמה, רק שיהיה לי ככה לחוט פחות או יותר. ואני פותחת ביחד אתכם את המארז שקיבלתי מג'ייד. עשיתי הזמנה, רגע אני אסגור איזה שזה יראה יותר. וואו, טוב. אני מטורפת על הקופסאות שלהם. למעלה היה כזה מין קריות אוויר שמנמנות וגדולות. ו... טוב, עדיין לא פתחתי את זה, אני חיכיתי לכן, אז יאללה. זה ה... זה תוכן פנים. אמרתי ננסה את זה, אני לא מכירה את זה. זה היה נראה לי ממש, ממש טוב. בואו נראה לכם מה זה. בעצם זה מין ספוגית כזאת, שאני איתה עושה את כל התיחומים. זה הרבה הרבה יותר נוח, ככה. דבר שני, יש לנו כאן את הפלטה. המהממת הזאתי להיילייט, אוקיי, זה נקרא היילייט, זה בכלל לא סגור, רק בצדדים. הנה, יאו, אימא, איך יפה. אז זה לא נראה כל כך, כל כך, כל כך יפה באתר, אבל היא משגעת, היא פשוט משגעת, היא אקזוטית, והוורוד לא וורוד מדי, והזהב לא זהב מדי, וזה שזוף, וזה מהמם. ומה יש לי בשלישי? זה השלישי, זה עוד חדש. אוקיי. זה העודם. עכשיו יש לו, הנה עכשיו אני נזכרת מה הקאץ' שלו, תראו את הצבע שלו, יש לו מראה ואני פותחת אותו ויש לו מנורה, קלטתם? יש לו מנורה, זאת אומרת שאם אני נמצאת במקום עם חושך אז אני יכולה פשוט, זה מאיר לי, אז אסור להשתמש איתו בשבת, בעצם אסור גם ככה להשתמש איתו בשבת, ואני אשים לו הקטנה כי אני עוד לא מעוברת. וואי, מהמם, והוא כזה עדין, יואו איזה כיף. ורק שתדעו שזמנתי זה דרך האתר של ג'ייד. הנה המראה. עכשיו בננות, יש לכם 20% הנחה על כל האתר של ג'ייד. זה הנחה בלעדית שלי, כי אני ויתרתי על הזכות לקבל מהאתר. אוקיי, אז אנחנו מתחילות. אני עושה שתי ערבובים של מייקאפ 552. כי הוא טיפה יותר בהיר, ושל 553. אני מערבבת את שתי המהממים האלה, ויוצרת מראה שזוף וממש ממש יפה. אני משתמשת במברשת של ביוטי קר. אין לי מושג כבר איזה מברשת היא, אבל זאת המברשת. אוקיי? הנה. יש כאן כזה און, דרך אגב, און ואוף, עכשיו אני רואה את זה, אז זה על און, אוקיי, אני קצת לוחצת על זה, בואו נראה איך זה מתחיל, אוי זה מגניב, הנה, וואו. אמן. אוקיי, אני מטשטשת גם את פה וגם את פה וגם את פה וגם את פה. אוקיי, אז הנה אנחנו ממשיכות. כיסוי נראה מהמם. עכשיו אנחנו עוברות לפלטה המטריפה הזאתי. לא חלמתי שהיא תהיה כל כך כל כך יפה. זה מברשת של ג'ייד. אני לוקחתי את הוורדרד. טיפה לכאן. בגלל שיש לו כזה ברק,
אז הוא כזה נותן מראה שזוף משום מה. הנה. יופי. ועכשיו באלה, בבהירים האלה, אני חושבת שאני אקח את היותר ברונזה כזה. נשים אותו פה. ופה. אוקיי, הייתי חייבת את המברשת הזאת, כי מאוד נוח למרוח איתה. נשים את זה. תקעה קצת. ונותן לו הרי שזוף ככה על האף טיפה למעלה. קיצור, מהמם. עכשיו אני מסיימת את האיפור עם הפודרה של ג'ייד. הנה היא. המברשת הזו קניתי בסקרה והיא מלאה חיים. פשוט מלאה חיים. מאוהבת בה. זה מקבע ונותן מין גימור כזה, קצת מט, לא מדי, אבל מאוד מאוד מושלם. זה הכל. עכשיו עיניים. אז אני הזמנתי פלטה. אוקיי, דבר ראשון, אני רוצה רגע לעבור המטפחת. רציתי לעשות את זה קודם, אבל קצת שכחתי. נדע פה את השביל. יופי. ואז עושה את הקנדי האהוב עליי. שם את הסיכה. טוב, אני אסיים את הסרטון עם הפלטה האהובה עליי. רגע, לפני הכל אני שמה את הגלוס עם המראה ועם המנורה. וואי, חייבתי את הרעיון שלו. הוא גם ממש מתאים לפלטה. אם אתם לוקחות את הפלטה, תיקחו גם את הגלוס. כי הניצנוץ שלו מאוד מאוד מזכיר את הניצנוץ של הפלטה. הנה. הוא מהמם והוא חייצי והוא כזה מתקתק. אוקיי, ואני עוברת לעיניים. הוורוד הזה פה. זה הפלטה. צבע קאמל. סונשיין. אני מאוד מאוד מקווה שתמצאו אותה באתר. והמברשת הזאת של ביוטיקר, אני לוקחת את החום. היי בננות, אז לאט לאט ובשקדנות הוואטסאפ שלנו מתחיל לזוז. אז אני אגיד לכם, כיוון שיש לנו מעל 9,000 אנשי קשר בוואטסאפ, אז הוואטסאפ שלנו מאוד מאוד איתי, אז פה אני צריכה את העזרה שלכן. כל מי שמעלה סטטוסים, בבקשה תחסמי אותנו מהצפייה בסטטוסים שלכם. אל תחסמי אותנו שתוכלי לראות את הסטטוסים שלנו. אנחנו רוצים שתראה את הסטטוסים שלנו, אבל שאנחנו לא נוכל לראות את הסטטוסים שלך, כי כשמתעדכנים לנו כל כך הרבה סטטוסים, הוואטסאפ שלנו נתקע, והנייד הזה הוא נטו נטו עסקי. אם תרצי נעשה לך עוקב באינסטגרם או בפייסבוק, אבל בבקשה אני מתחננת, תחסמו אותנו כמה שיותר לצפייה סטטוסים שלכן. אני אוהבת אתכן מלא מלא מלא, ואני מעריצה כל אחת ואוהבת מלא מלא תכנים של כל אחת, אבל זה אני עוקבת באינסטגרם, כיוון שהוואטסאפ שלנו ממש ממש חסום ולא זז. אז ממש תודה רבה. רק לחסום לצפייה. אוקיי, אז אני יוצאת עכשיו בשעה 9:30 עם חברה, והתלבטתי אם לקחת את האוטו או אם לנסוע באוטובוס. והעניין היה שבאוטו זה 22 דקות, באוטובוס זה 25 דקות, ותוסיפו לאוטו את החנייה. אז כך שאני אוותר על הפינוק של לנסוע ולשמוע בפול ווליום את השירים שאני אוהבת, ולנסוע באוטובוס, ובוא נראה מתי
מגיע. אם אני רואה שהוא עושה לי דאווינים, אז אני לקחת את האוטו. יאללה, ביי. אימא לה על התפריט, אימא לה, חבל שלא צילמתי לכם. מישהו הזמין את זה כאן, מה תראו? תהילה הולכה לראות מנות שמעניינות, לרגל. אוי, מתחילים. זה סאו מותק, זה הודי. קוראים לזה סאו דק, זה סאו דק, זה מקמח חומוס. אימא לה, אימא לה, מה הולך פה? אני בשוק. וואו, זה מגרה! צריך ליצור דבר. ניסיתי לצלם. תראו איזה חמוד. נקראו איזה.